רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, היה לו התלהבות של מצווה כל כך גדולה במצוות ארבעת המינים. מהרגע שהיה נכנס החג, הוא היה כולו על מצב רטט. רוצה ארבעת המינים. הולך ליד האתרוג, מסתכל עליו, היי, מתי הגיע הזמן? אבל לילה, עוד לא הגיע הזמן, לקחתם לכם ביום הראשון, ביום ולא בלילה. טוב, גומר את הסעודה מהר מהר, מסתובב סביב הלולב. אוי, שלום לולב, מתי נזכה? טוב, כל הלילה לא נרדם מהתרגשות, יש לי פגישה בבוקר עם ארבעת המינים. אחרי שעה מבקר את הערבה, מה שלומך? עובר שעה הדסים. ידוע, השמשים שלו, הלילה של סוכות, אין, זה לילה בלי שינה, הרב לא רגוע. לא רגוע. רק היה מתחיל להעיר עלות השחר, הוא היה רואה איזה ניצנוץ, איזה משהו קטן שאפשר, הוא היה רץ. ופעם אחת, מרוב המהירות, הוא תפס את האתרוג, נשברה הקופסה הזכוכית של האתרוג, נחתך לו כל היד. והוא מרוב ההתלהבות וההשתוקקות של הקדושה, לא אכפת לו, יורד לו דם כמו מעיינות, והוא בעבור עלייך וערך מתבוססת בדמייך, ונענע את האתרוגים, מנענע את הלולב, כולו באורות עליונים, והשמש מנסה לתפוס אותה, הרב חייב לעצור את הדם, איזה דם אני אמצא עכשיו, עם ארבע הדס שהוא כנגד אהרון, ומשה, ואברהם, יצחק ויעקב, מה אתה מדבר איתי, איזה דם? וכל הסוג הזה, ההתלהבות הנוראה הזאת, שהיו לכל הגדולים והקדושים, למרות שהיה להם סורים וסבל וכל מיני דברים גשמיים בעולם הזה, אבל ברגע אחד של מצווה, כל ההשתפכות שלהם, כל הלב שלהם, כל החיים שלהם, זהו. הפסקה. הרב מפונוביץ' היה לו 9 ילדים שנשחטו בשואה. 9 ילדים. והוא אחרי שהוא בנה את פונוביץ', הוא היה הולך בשמחת תורה לרקוד עם הבחורים. הרב, גדול הדור. תופס בחור, ילד בן 14, בן 15, לפעמים היה יתום, לפעמים ניצול שואה, ומתחיל לחבק אותו, ואמר לו, ילד שלי, מיין קינד, היה מדבר איתו ביידיש, בבקשה, תקבל על עצמך לסיים את השס, בבקשה, ורוקד איתו, תקבל על עצמך, אתה יודע מה זה לסיים את השס, אתה יודע, אתה תהיה ילד של שס, אתה תהיה בייבי שס, אתה תהיה בחור של שס, ואתה תהיה קדוש, אתה יודע איזה שמחה יעשה בשמיים, אתה יודע איזה, ועד שהבחור לא מקבל, כל ההקפות, רוקד איתו, עד שהבחור לא מקבל, לא נוזב אותו. עד שהבחור אומר, הרב, בסדר, אני מקבל. אתה מסיים שם, חזק וברוך, רוקד איתו, הולך בחור הבא. How are you? ברוך השם, אצריך, בוא תקבל. מה אתה? אתה יודע מה זה שס? שס קדוש, שס גדול, שס מעולה, שס מיוחד. תקבל את הדבר הזה, תקבל את העניין הזה, תקבל את הדבר הזה. תקבל את המעלה הגדולה, תקבל את הקדושה, יהיה לך השפע גדול, יהיה לך הצלחה, אתה תצליח, אתה תעשה. סוף סוף הבחור מקבל את זה, בחור שלישי. ככה היה הולך כל... עכשיו, מה היה שמחת תורה? שמחת תורה, בדרך כלל, אנשים מוכרים את ההקפות, בכסף. הוא בא וחידש את הרעיון הזה דפי גמרא. מה זאת אומרת? הקפה הראשונה, או פתיחת האחד של הספר תורה, היו מגיעים עשירים, היה הרבה עשירים שאפילו שתרמו את ארון קודש, תרמו את הזה, רוצים לקנות, מה? הוא אומר, אשריך שיש לך כסף, כל הכבוד, אבל עכשיו זה שמחת תורה, לא שמחת כסף. אמר לו, כן, הרב, רוצים לקנות. כמה דפים אתה מוכן ללמוד? תתמודד. 100 דפי גמרא? 200, 300, 1,000. והרב, כמו בבורסה, מתרוצץ. הוא אמר 1,000, שמעת? אמר 1,000. כמה אתה אומר? 1,200. הולך לסבישי, הולך לרבי. נו, כמה אתה אומר? 1,500. והוא רוק, כאילו... תירגע, אתה בן אדם מבוגר. בן אדם ששכה... אשתו ו9 ילדים נשחטו בשואה. כמה דפים? כמה אתה אומר? ואם היו עושים, בחר שס. שס בשנה. והשמחה הגדולה הזאת באה ונתנה לו את הכוח לכל השנה. ללכת לאסוף כסף, ולהתבזות, ולקבל צחוקים, הוא היה גם חולה. אחד הפעמים הוא איבד את ההכרה אפילו באמריקה, שם איכשהו נפל מהמטוס, ואיבד את ההכרה על המדרגות הנאות שם בטרמינל, נכבט לו הראש, וכו'. ומה נתן לו כוח? אומר, אני יודע, יש בחורים שיושבים ולומדים. עכשיו, כל אדם שיהיה לו טיפה הערכה לתורה, טיפה! אי אפשר להעריך את התורה עד הסוף.
מודע שכל התורה עליה נאמר, כל חפצים לא ישבו בה. כל חפצים, אפילו חפצי השם. כתוב בירושלמי, במסכת פאה, בפרק ראשון, שכל המצוות של התורה לא שווים אפילו דבר אחד מהתורה. זאת אומרת, אתה אומר, אמר רבייה, אפילו דיבור אחד. זה את המותורה כנגד כולם. המילה אמר זה כנגד כל המצוות של התורה. זאת אומרת, בן אדם, מבחינת עסק, אם בן אדם יש לו, לא יודע, כמה השיר הכי גדול של העולם יש לו? 100 מיליארד, לא יודע כמה יש לו. לא יודע, 100 מיליארד. 300 מיליארד, אותו דבר. 300 מיליארד. אם הוא יבוא לבחור ויגיד, תקשיב, אני רוצה לקרוא ממך את האלף של האמר אבאיה. אלף. אם הבחור מסכים, וקשה לי להאמין שהוא לא יסכים, הוא יכול בשמיים לדון אותו על מקח טעות. למה? כי כל התורה היא כנגד 613 מצוות. וכל מצווה אין לה שום ערך. כל העולם הזה, למה שכר מצוות בעולם הזה אין? שכר מצוות והיה על מלאקה? אין, מה אתה עושים? היה רבי משה לדינסקי, הוא היה ראש הישיבה ברדין. היה רעב גדול מאוד. רעב גדול מאוד. ממש, הבחורים רעבו ללחם. לא כמו היום שאתה אומר, או, יש רעב, אתה רואה, או, הביאו רק שתי סוגי פסטה. זה, אין לנו מה לאכול בישיבה. תרומה. שתי סוגי פסטה זה אין מה לאכול. לא היה פשוט, לא היה כלום. לא לחם לאכול ובגד ללבוש. יש היום גם ישיבות שמתמודדים, אבל עדיין זה לא ברמה של רעב שהיה פעם. והוא הלך לחפץ חיים, אמר לו רבי, אתה יש לך מהלכים, בין המהלכים בשמיים. אני רוצה תעשי עסקה ביני לבין הקדוש ברוך הוא. אמר לו, מה עסקה? אמר לו, פעם אחת שאני מניח תפילין, אני רוצה לפרוט את זה אצל הקדוש ברוך הוא לכסף מזומן. כמה עולה לי מצווה? כמה המצווה הזאת? כמה היא שווה? 100 רובל, 100 אלף רובל, מיליון רובל. אומר, אם מיליון רובל, אנחנו נחזיק את הישיבה 10 שנים. 10 שנים, יהיה בחורים מלא אכול, ילמדו תורה, יעמלו בתורה. אמר לו, אני לא קשור כל כך לעולמות עליונים כמו החפץ חיים, כמוך. אתה, החפץ חיים, תעשה את זה, תבקש מאלוקים, אם הוא מוכן, לפרוט לי מצווה אחת. Okay. חפץ חיים אמר לו, תקשיב, אני לא רוצה להיות המתווך. אתה רוצה, תסתדר לבד. אמר לו, למה? אמר לו, אתה כל כך תשנא אותי. אמר לו, אני אשנא את הרב, חס ושלום. אמר לו, כן, אתה תשנא אותי. אמר לו, למה אני אשנא את הרב? ואז החפץ חיים, שהיה גאון ההסבר, אחד הדברים המיוחדים בכתבים של החפץ חיים, הם ברורים בצורה מופלאה. ממש. הכל ברור. נושאים הכי קשים, ברור, ברור. אם זה המשנה ברורה, אם זה החפץ חיים, שמירת, הכל ברור. גם בלשון שלו היה ממש ציורי. אז אמרו, תקשיב, אתה הנשמה שלך עולה בעולמות העליונים, מתעדנת בגנזי מרומים, מסתופפת תחת כנפי השכינה, עם כל הצדיקים והחסידים, שומעים את שירת המלאכים, עין לא ראתה אלוהים זולתך, איזה שמחה, איזה הרגש, איזה תענוג. הנשמה שלך מרחפת עם כל הצדיקים, ונכנסים מאיכל לאיכל, מאיכל לאיכל, ואז פתאום אתה רואה את הראשונים, את הרשב"א, והריטב"א, והרמב"ן, והרמב"ם, ואז הנשמה שלך מתמלאת ברגש, בשמחה. וואי, קרבת השם לי טוב, ואז עולים להיכלות, היותר גבוהים, היותר גבוהים, היותר גבוהים, ונכנסים להיכלות של הגאונים, של הסבוראים, של האמוראים, סוף סוף מגיעים להיכל של התנאים, ופה אומרים לך, אתה, הרב משה לדינסקי, כן, אתה לא יכול להיכנס. מה קרה? תקשיב, כדי להיכנס לפה, היה צריך עוד מצווה אחת של תפילין, אבל קיבלנו הודעה שוויתרת על זה לפני כן. אומר, וכל הצדיקים נכנסים, ואתה נשאר בדד מחוץ להיכל, ובאותו רגע אתה תסנא אותי ותקלל אותי, ואני לא רוצה. לא רוצה שתסנא אותי. לכן אתה רוצה, תסתדר לבד. אתה רוצה? זה כמו שיש לבן אדם את איזה סכום כסף הכי ענק, ומישהו בא ומשקר עליו, והוא מפסיד את הכל. אומר, אני לא אעשה לך את הדבר הזה. לא רוצה שתסנא אותי. אנחנו אין לנו מושגים בשכר. מה הבעיה? אז הוא יעשה עוד מצוות תפילין. מה הבעיה? יש לו, מה? 5 פעמים בשבוע? מה? 6 פעמים בשבוע? מה הסיפור? אבל הנקודה הזאת, כי אין לנו ערך למצוות. אין לנו ערך לקדושה, אין לנו ערך לדברים הללו. כמה שהאדם יותר חי את זה, במילא הוא תמיד נמצא בעולם ההוא יותר מהעולם הזה. ולכן הנושא הזה של אדם שיש לו קשיים ויש לו ניסיונות, אם האדם ידע איך לשמוח אפילו בעניינים הללו של המצוות, אתה יודע מה עשית? זכית? הרי אם יבוא אליך בן אדם על הבוקר, או, גוד מורניג רבי! יו, אתה אומר לו, מה קרה? בסדר, שתית משהו? אומר לו, הנחתי תפילין! לא, בסדר, חזק ברוך, מה אתה רוצה ממני? זה תרומה, מה אתה רוצה? אומר לו, הרב, תשמח! עשיתי גם ציצית! שריך, ברוך השם, מה עוד אתה רוצה? אומר לו, רב, אמרתי גם קדיש! חזק וברוך, מה עוד אתה רוצה? אמרתי, אמרתי גם ברוך וברוך שמו! אמר לו, החלטת לשגע אותי היום סופית. מה אתה רוצה ממני? כנראה לא כיוונתי באצילני מפה גרה, מעין, מה אתה רוצה ממני? על הבוקר, אבר יו, אבר יו, עזוב אותי!
למה? למה אנחנו מתפעלים? היום אומרים בשם הסבא מכלם, שכל העולם הזה, 5,784 שנים שנבראו, בשביל שפעם אחת יהודי יגיד ברוך הוא ברוך שמו. פעם אחת. יעמוד יהודי בכל העולם יגיד ברוך הוא ברוך שמו של הקדוש ברוך הוא. ואלף ברוך הוא ברוך שמו זה אפילו לא אמן אחד. ואלף אמן זה אפילו לא אמן ישמר רבה אחד. ואלף אמן ישמר רבה אחד זה אפילו לא מילה אחת של תורה. אז אין לנו מושגים, אין לנו מושגים בכלל מה אנחנו מדברים. אם אנחנו היינו צריכים באמת לחשוב כמה אנחנו צריכים להיות שמחים, על הבוקר שבאים וקמים אומרים מודה אני, היינו צריכים לקבל יותר מאשר הודעה אדם מקבל טלפון זכית בלוטו. הרי אדם אם זכית בלוטו, יש אנשים ששמחים. בדרך כלל, 99% מהאנשים בעולם יהיו שמחים. למה? סדר לו את החיים, זכה ב-100 מיליון, 100 מיליארד, כמה אפסים לפני, כמה אפסים אחרי, לא אכפת לו. העיקר זכה. ואיזה שמחה יהיה לו? אבל אם האדם יתבונן ככה, לפחות על המצוות, על המצוות. אפילו אם האדם, אתה יודע מה, לא 100 מיליון. תחשוב שכל פעם שאתה עושה איזה מצווה, אתה זוכה ב-$1,000. בסדר? לא נגיד. תשים לב, התפללת כל מילה $1,000. כי אתה, עזוב, בלי לעשות קמפיינים, בלי תרומות, בלי כלום. כל מילה, אז גמרת תפילת שחרית, ברוך השם, יש לך אולי קרוב $1,000,000. יותר. אם עשית גם לפני כן, ולשם איחוד, ועניינים, ותפילין. תצית עוד. עכשיו, הבעיה, כמה שהאדם יותר ארצי, יותר במושגים של שניצל, בקלאווה, גלידות, הוא לא מבין מה אני מדבר איתו. למה? כי כשאתה מדבר איתי על משהו רוחני, מה אני טועם? איזה טעם זה? מנגו, פסיפלורה, מה אני טועם? מה אני מלקק? קצפת, פיסטוק, מה אני טועם? תסביר לי, מה אני מרגיש? מה אני מרגיש? מה אני מרגיש? מה אני... ריח אני חש. אבל ככל שהאדם יותר גשמי, ככל שהאדם יותר, זה משל למה הדבר דומה. יש ילד, יש לו ביד שטר של $100. בא אליו בן אדם, אומר, תגיד לי, אתה רוצה מטבע שוקולד? יש לי מטבע שוקולד. אומר, כן, אתה יכול להביא לי את הדף הזה? מה ילד אומר? כך. יש לי הרבה דפים כאלה. יש לאבא קופסה עם הרבה דפים. אתה רוצה, אני אביא לך עוד? כן. האדם בא, מביא לו מטבע שוקולד שעולה סנט. וכל יום הוא נפגש איתו. פגישת עסקים. הוא מביא לו מטבע שוקולד והוא מביא לו מהקופסה של אבא, כספת בלעז, הוא מביא לו שטר אחד. ביער כי טוב. הילד רואה כי טוב. אומר לו, תקשיב, מה אני צריך להביא לך? אתה צריך להביא לך חבילת שוקולד. לא רוצה מטבע, רוצה חבילה. אומר לו, תקשיב, זה קצת... אם תביא לי 10 דפים כאלה, אני אביא לך חבילת שוקולד. והילד הולך, מביא לו 10 דפים כאלה. מביא לו $1,000, ומביא לו חבילת שוקולד ששווה $0.5. והילד משמח! מה הילד חושב? איזה טיפש הוא. מה הוא עושה? תמונה עם כל מיני פרצופים של אנשים מפחידים שם. מה עושה עם זה? סתם. אפילו השטר לא צבוע. שחור לבן, אפור. מה זה? זה משוגע. מה, אני מקבל חבילה? יפה, אדום! צהוב על זה, שוקולד חלבי, וואו. והאדם הזה, גנב שבגנבים, אבל הילד אומר, אני רוצה את העסקים האלו. וברגע שאם אבא שלו יתפוס אותו, תגיד לו, מה אתה עושה? הוא יכעס על אבא שלו, אבא, הרסת לי את הדרים שלי, את החלום שלי, למה? יש פה מישהו כל פעם שאני רוצה, מביא לי שוקולד. אני סך הכל מביא לו איזה נייר עם איזה איש מפחיד כזה, עם אף גדול, והוא נותן לי ישר שוקולד, אתה יודע, מה זה אבא? יותר טוב ממך. אתה שומר את הדפים האלו, מה אתה צריך את הדפים האלו? שוקולד! וכמה שהילד יותר קטן, יותר קטן, פחות מבין. ילד יותר קטן, אפילו שוקולד צריך להביא לו. תביא לו עץ שלא עובד, גם טוב. תביא לו אבן, או, כך, אבן. תשיח דעתו, פ, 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 לקחת לו את זה. זהו. כמה שאדם יותר ארצי, כמה שאדם יותר כמו חירש שוטה וקטן, אז הוא לא מבין. אתה אומר לו, שבת, עם מקור הברכה. חזק ברוך, בסדר, נו, שמרתי שבוע שעבר. לא הרגשתי, לא מקור ולא ברכה. בסדר, אתה אומר לו, תפילה. אומר לו, בסדר, התפללתי היום, ברוך השם, 3 תפילות. חזק ברוך. שיהיה תורה! אומר לו, כן, שמעתי שהוא תורה. בסדר, היה נחמד. להגיד לך שאני שמח מזה? לא. ברוך שלא. למה לא? כי מה ישמח אותך? כסף. תאוות. גשמי, מישהו הקשישה, אני רוצה תקשיב, זכית בארוחה זוגית. פתאום אתה רואה בן אדם, מדיכאון, נהיה מצב, מחייך, מה קרה? ארוחה זוגית, באיזה מסעדה שמגישים שם ברבורים וסלב ודגים. מה אתה שמח? מה אתה שמח? תאכל, 3 שעות, אחר כך תלך חוץ מכבודך, תוציא את זה בשירותים, נגמר, שכחת, מה?
בסדר, אז יש לך כמה תמונות שאתה מצטלם עם הברבור, עושה סלפי עם הברבור לפני שאתה אוכל אותו. מה יצא לך הלאה? מה? לא, שמח. זכית בחופשה בבית מלון. בסדר, יש לך מיטה גם בבית, יש לך חלום גם בבית. מה? בסדר. אז בשלו לך את החביתה, חזק וברוך. מה? מה המיוחד? למה זה משמח אותך? כשאתה הולך לבית כנסת, עונה ברוך הוא ברוך שמו אמן, אתה אומר יאללה. כי כל זמן שבן אדם החשקים שלו, הרצונות שלו בדברים גשמיים, הרוחניות בורחת. כל זמן שאתה תרצה משהו גשמי, אין לך משהו רוחני. אתה לא תהנה. הרבה אנשים מסמים מסכת, מסמים שעס, אני מכיר. אתה חושב שהוא מודיע הודעת פטירה. כאילו מודיע על הזכרה. שאלת השם, אני עושה סיום שעס היום, מי שרוצה שיבוא, מי שלא רוצה לא חייב לבוא. מה? שעס. איזה שעס? אבל כן, אמרתי את השעס גמרה. לא. מה? אתה סיימת שעס היום? אבל כן, סיימתי ככה, אתה יודע. ואני אעשה משהו קטן ככה בבית, כי אמרו לי שצריך לעשות. תגיד לי, אתה שותה? אתה פטור מכל המצוות. אתה פטור מכל המצוות. אתה פטור מכל המצוות. מה אתה צריך את זה? לא, לא, אמרו לי שצריך לעשות. עכשיו, מה המחשבה הזאת? המחשבה הזאת היא בעצם, בגלל שאם ישמח אותך הופעה של איזה זמר, אם ישמח אותך איזה כבוד, אם ישמח אותך איזה פייס, אם ישמח אותך איזה אוכל, פה הבעיה. בגלל שאתה ברמה כזאת, בגלל שאתה כזה בהמה, סליחה שאני אומר, בהמה, אבל סיים שס. בגלל שאתה בהמי מצד עצמך, אתה לא שמח מהדבר הזה, מרוחניות. עכשיו, כל אדם צריך לדעת לפי זה, מה משמח אותך? מה משמח אותך? אבל בן אדם מחשיב, אין לי מיליון דולר בחשבון, נשמח אותי. טינג, כבר אתה במינוס. נכון, אתה לא שמח שאתה מתפלל? איך ידעת? יש לך רוח הקודש? לא, זה בלי רוח הקודש. מה עוד ישמח אותך? אם יהיה לי איזו ארוחה טובה, ככה אני אשמח. טינג, עוד מינוס. נכון שאתה עונה ברוך וברוך שמו, לא אכפת לך? אתה לא יודע מה ענית, לא ענית? איך אתה יודע? פשוט! זה זה וזה. עדה. הרעיון הזה בעצם, ככל שהאדם יותר גשמי, ככה יותר, ככל שהאדם יותר נהנה מרוחניות, אז הוא לא שם לב. הדברים הרבה יותר גדולים ועמוקים, כי בעצם, הגמרא אומרת שאין בהמה או חיה באה ותוקפת בן אדם, אלא אם כן נדמה לה כבן מינה. היא מפחדת מאדם. למה היא באה ומנסה לתקוף את האדם? כיוון שהיא רואה, אין עליו צלם אלוקים. הוא לא כבן מינה. עכשיו בוא נחשוב לרגע, מה ההבנה בזה? אתה אוהב שניצל, אתה אוהב בשר, אתה אוהב תאווה, גם היא. תאווה. אבל אם אתה שמח, אוהב, דברים שהבהמה לא, אז אתה כבר ברמה אחרת. ככל שאתה יותר אלוקי, ככה הבהמה יותר רואה את הצלם אלוקים, וכשהיא מסתכלת עליך, היא לא רואה אותך פוטנציאל לתקיפה או פוטנציאל למאכל. עכשיו, השמחה הפנימית, האהבה הפנימית שיש לאדם, להשם, למצוות, זה בעצם מרומם אותו מעל כל הגשמיות. ואפילו הבהמה שמה לב לזה. זאת אומרת, אפילו בהמה, שאת אומר, מה, חתול, תנסה לבוא לגעת בגורים של החתולה. תנסה. מה קרה? למה אדם מפחד? כי החתולה, אתה נראה לה כמו עכבר גדול, כמו תוקף. אבל דניאל בגובה האריות, מדבר עם כל האריות, מה נשמע, הכל בסדר, הולך, עוזר, תהיה לאורחיים הקדוש. לא אלפי שנים, 400 שנה. המחשבה הזאת, ככל שהאדם יותר ברמה גבוהה של רוחניות, מהדברים שמשמח אותו, מהדברים שהוא חי את הרוחניות, אז הגשמיות, הבשר הזה, הוא לא בשר אמיתי. מה זאת אומרת הוא לא בשר אמיתי? הכל כמו חנוך. איננו כי לקח אותו האלוקים, שהוא נהפך למלאך ממצץ. האדם בעולם הזה, הבשר הזה, הסוג של הבשר הזה, הסוג של הגידים והעצמות וכל הדברים הללו, הם נהפכים לחתיכה אחת של קדושה. ואז אפילו הבהמות, אפילו אנשים שלא שומרי תורה ומצוות, יש להם פחד ויראה, יש להם קדושה, יש להם רתיעה. היה רבי חיים מצאנז מסופר עליו, שהוא הלך פעם אחת לגן החיות. כשהאריה ראה אותו, הוא השתחווה אליו. האריה, השתחווה. היה שם המשרת, השומר של גן החיות, שהיה גוי, הוא לא האמין. אחר כך שהנכס של רבי חיים מצאנז הגיע לשם, גם האריה השתחווה. אמר, אני זוכר את הסבא.
אביחיים מצאנז, איך האריה בא והשתחווה וקרא ברך לכבוד התורה ולכבוד הקדושה. עכשיו, זה לא שאריה כזה פיקח. לא שאריה עכשיו, אתה יודע מה? הלך עשה קורס לפקולטה לקדושה. הלך ללמוד נבואה. לא. כל הגשמיות, כל הבהמיות, הכל סוגדים לקדושה. כולם, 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 כולם בטלים כלפי הקדושה. לכן בשעה שמגיע הדבר הזה לעולם, אז יש משהו, או, יש פה משהו לשרת את הצדיק. יש פה משהו, מה צריך? כמו הסיפור הזה שמספרים על אחד מחכמי מרוקו, על זה שהוא רחב על אריה, והנחש החזיק במוסרות של נחש, בזמן הזה שהוא שמר שבת וכו', הרב אריאל, שזה כמה וכמה סיפורים. זאת אומרת, כל מה שיש היום בעולם, אם זה מהפחדים והדמיונות והדיכונות, הכל זה בגלל שאתה החלטת להיות גשמי. אתה בחרת לאהוב שניצל, לאהוב אסדו, לאהוב כבש, מאשר לאהוב את אלוקים. ברגע שתחליט לאהוב את אלוקים, ברגע שתחליט להיות ולחיות ברמה כזאת עליונה של קדושה, אתה כבר לא שייך לפגיעי הזמן. אתה כבר לא שייך במושגים הגשמיים. ככל שאתה יותר מתעלה בקרבת השם לטוב, ככה כל המושגים הללו, כל השכלה הזה, כל הבריכה המדמנת הזאת של העולם הזה, לא שייך תכף. עכשיו, זה הכל בידיים של האדם לעשות. כדי שמחו ברע אותך, כוחות של אדם, כוחות של מלאך. אז כל הסבל, לא משנה מה, כל איסורים, כל הדברים הללו, אם האדם לא מבין שברגע שהוא שם עליו ציצית, כמו שאמרנו, שהחזון איש כותב באיגרת, שברגע שהוא שם עליו ציצית, זה באיגרת יוד. כשתזכה לקיים מצווה ציצית, תרגיש שמחה מופרזה ברגשי קודש לקשור קשר של קיימה עם התורה והמצווה, ולחרות עם הברית עולמים, כאילו עכשיו אתה הולך להתחתן, קשר, ברית עולמים, סך הכל ציצית. מה, אני מוריד אותה בערב לכביסה, יש לי 30-40 כאלה, מה אתה מדבר? לא מבין מה אני אומר, אתה אומר, מה החזון איש שתהיה לך? זה קשר ברית, אתה מרגיש שמחה מופרזה, אבל הוא מרגיש שמחה מופרזה מסטייק, הוא מרגיש שמחה מופרזה מ-$100,000, הוא מרגיש שמחה מופרזה שלא יודע, שזה, נותנים לו כבוד. ברור, כי אתה, כמו כלב, כמו חמור, אתה יכול לבחור גם ארנב, שפן, חיפושית, אתה יכול לבחור מה שאתה רוצה. אבל אם אתה לא מרגיש שמחה מופרזה, הנשמה שלך היא מסכנה, הנשמה שלך היא סתומה. עכשיו, מה נאמר? אנחנו לא בדרגה של החזון איש להרגיש בציצית, אבל יש מצווה שאתה מרגיש בה. יש אנשים, ממש, אני מרחם עליהם, מגיע כיפור, זה נהיה יום עינוי בשבילהם, וניתם תפשוטכם כפשוטו. מתי אני לוקח את השחטה אחרי הצום? בנעילה, כולם נמצאים בעולמות העליונים, הוא חושב על הסיגריה, הוא חושב על הוואי, איך אני אפתח את הצום? אתה יודע מה? עדיף להתחיל בבשרי או בחלבי? מה אתה יודע, יש בורקס, האם אני אתחיל בבורקס? אתה יודע מה? לא, הבורקס עושה לי צרבת. ריבון העולמים, אתה יודע מה? מה? ברד קר, ככה, ענבים. ריבון העולמים, ספרי חיים וספרי מתים, עכשיו פתוחים, אתה מדבר על ברד ענבים. אתה לא מבין מה אני מדבר איתך. והוא חושב, איזה בורקס, איזה רוגע לך. אני זוכר, ראיתי בישיבה, ובחור אחד שהיה רחוק מתורה ומצוות, ורצה לבוא ליום כיפור לישיבה. מסכן, עם שערות ארוכות וזה. ואז היה הפסקה, בדיוק בזמן, אשכנזים עושים זמן, ש... יוצאים החוצה וקוראים לזה יזכור. מה זה יזכור? מזכירים את כל הנשמות של הנפטרים. אז הם אומרים, קינדר הרויס, ילדים החוצה. כל הילדים בורחים החוצה. כי כאילו עכשיו מגיעים הנפטרים לבית כנסת. אותו בן אדם, אבא שלו נפטר. הוא גם יצא עם כולם, לא נשאר שם. ואז הוא תופס אותי, אומר לי, אתה יודע מה אני חושב עכשיו? הייתי בטח חושב על אבא שלו שנפטר. לא יודע, חושב על ספרי חיים, ספרי מתים. חושב לגזור את השערות הארוכות שיש לו. חושב שבת ללמוד, להיות בן אדם. אמר לי, אני חושב על הקולה הקרה, הסיגריה ורוגע לך, שוקולד חם, מיד אחרי הצום. הסתכלתי עליו כמו משוגע. אמר לו, מה אתה רוצה ממני? לא מצאת על מי ליפול? מה עשיתי לך? מה אתה רוצה? כיפור! אני מבין, אתה רעב, גם אני רעב. אני מבין, אתה צמא, גם אני צמא. אבל זה בראש. זה מה שנותן לו כוח, תחשוב. מה המגמה שלו? מה השאיפה שלו? מה הקרבת הרוג הלך לי טוב? זהו, פה מסתיים עולם המושגים שלו. כל הרוג הלך וסיגריה, השם מרחם. זהו, זה ההשתוקקות שלו. הרי ביום כיפור אנחנו עולים ומתעלים.
כל נדרי אנחנו עדיין שייכים לחומר. ברוך השם, יש את הבשר, יש את העופות, כל מה שאדם כל היום תחן, ברוך השם, מצווה. אבל עדיין שייכים לחומר. ואז יש כאלה, כולו ישנים כל הלילה, מתעלים, יש כאלה שישנים גם בסדר. קמים בבוקר, עלות השחר, מתחילים להתקדש. כל שעה להתקדש. ושחרית, יש לך קריאת התורה, יש לך את הסליחות, יש לך פיוטים, ואתה מתחיל להתקדש. והגשמיות לאט לאט נאכלת. אתה מתחיל להרגיש חלש, אתה מתחיל להרגיש רעב. הלאה, יש לך אחר כך שיעור, ואחר כך מנחה, ופיוטים של מנחה. חזרת השץ, ועל חטא שחטאנו לפניך. ואחרי זה יש לך עוד סליחות, ועוד פיוטים, ועוד וידוי, ועוד ויעבור, ועוד דבר. אחרי זה יש לך נעילה, ואתה ממש מתעלה ובנעילה, ושומרים השם הוא האלוקים, ומעלים את השכינה, שבע ריקים, שהשכינה הייתה פה, וברכה את כולם, וכל ההתעלות הזאת מסתכם לך בקולה. זאת אומרת, אתה אפילו לא טיפש. זאת אומרת, אם חזל היו מכירים אותו, אומרים, חירה שוטה וקטן, זה אתה. זה אתה, אתה... כולם מסביבך, מסביב יום עשר, זה כמו, כאילו, מנסה קצת להמחיש את זה, שם מרחם. זו דוגמה לא הכי טובה, אבל חייבים לומר אותה. היה את הפיגוע, שם מרחם, לא פיגוע, זה היה אסון מירון. זה היה, נקרא, ארן, אירוע רב נפגעים. שם מרחם, 42 קורבנות, ממש, בצורה נוראה. ומיטות, עשרות מיטות, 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 מיטות. תחשבו, בין כל עשר שיש שם במירון, בהר, בעלייה שם. בין כל האמבולנסים, והחייאות, וחלקי איברים, ודם, ואנשים חנוקים, וכל הזוועות האלו, ליד הגופות, בין הכל, עומד בן אדם, יושב על הרצפה וסופר כסף. 100, 200, 300, 400, 500. בין כל הגופות, בין כל היום וסביב יום עשר. $1,000, שם גומיה, חבילה שנייה מוציא. מה אתה אומר על הבן אדם הזה? שוטה או לא שוטה? חולה נפש. חולה נפש. זה בדיוק מה שקורה. אין זה כיפור, מסביב יום עשר, ספרי חיים, ספרי מתים, מפניך פתוחים, ואתה אפילו לא בכסף, אתה ברוגלך, אתה יותר גרוע ממנו. עכשיו, על רוגלך קולה וסיגריה. אבל לא לעשות, זה החומר האחור. זה החומר האחור שמגיע אלינו, אבל אנחנו פיתחנו אותו. אנחנו הפכנו את היצר הרע הזה למפלצת. אנחנו הפכנו אותו לכזה בהמה, כי אתה נותן לו כל מה שהוא רוצה. אתה לא אומר לו לא. אתה לא נלחם. אומר, תקשיב, לך לתפילה, לא אין לי כוח. אתה יודע מה? אין לי כוח. אתה אומר, קום תלמד, לא אין לי כוח. יאללה, נשמע לו. אתה אומר, שב תלמד עכשיו 10 שעות, מה אתה משוגע? אני לא בשביל ללמוד 10 שעות. אז אתה שומע לו, שומע לו, שומע לו, מחזק ברוך. ואז פתאום בן אדם אומר, רגע, אני שומע סיפורים על הגדולים והקדושים, איך הם הרגישו כשהם בשעה שהניחו ציצית, הם הרגישו התרוממות הנפש, ומה שהזכרת שהגרא בכה ואמר זה מצווה שאפשר לזכות על ידה לראות פני שכינה, אומר, ואני אפילו אם אני אשים את כל החברה של הציציות עליי, הדבר אחד שיקרה לי אני אמות מחום. זהו, לא שכינה, לא קדושה ולא כלום. למה הרב שיינברג היה שם לפעמים 120 ציציות? ועוד 7 טליתות עליו. לפעמים אפילו יותר. והיה חי ונושם והולך והכל. בימים של חום. לא בימים של קור. אתה אומר, בטח זרקו אותה בסיביר, ברור. לא, פה, בחום אימים. הגוף שלו היה מלא כוויות, התלמידים שלו הידו, מלא כוויות מחום. אבל הוא היה מנהל את הכל, ויישוב הדעת, שיעורי תורה. אתה יודע למה? כי אותו קדוש למשל, אם אנחנו נדבר על תאוות האכילה, הוא לא היה אוכל אף פעם אם זה לא סעודת מצווה. הרב, פה! יש מסיבה, מה מסיבה? יום הולדת. תבוא, הוא היה אמריקאי, זה אמריקאי מקובל לחגוג יום הולדת. קיבלו את זה בירושה מפרו. אז זה מקובל, כמו מולדת את פרו. אבל, מה יש ביום הולדת? היום יום הולדת. שמה? שאתה עוד קרב לקבר? לא, הרב לא, הוא עושה סיום מסכת. או, סיום מסכת, בסדר, ברוך השם. אם הוא לא היה בא, היו התלמידים מביאים לו 100 סיום. היו שומעים את הרב, מה להביא? אמר, לא משנה, שירה מצווה. לא, מה זה לא משנה? יש עוגה, יש מזונות, יש פירות, יש חלבי, אולי משהו בשרי, אולי משהו... כי הרב לא אוכל כלום, רק סעודת מצווה. אז היו אומרים, מה אתה רוצה לאכול? אבל לא משנה, מה אכפת לי? אז לא משנה מה היו מביאים לו, מבמבה עד אוף. לא משנה, שירי מצווה. והיה שומר לרבנית גם. או, זה מהשירי מצווה, זה השירי מצווה. אבל לא הולך המתכון, במבה עם אוף זה קצת פחות מסתדר. לא הולך איזה בורקס ישן, שברוך השם, כבר היה בכמה סמכות לפעמים, הוא מגיע ככה, ברוך השם, עם זקן, אבל לא משנה מה זה, בורקס של מצווה. אז אדם,
זה למשל, עזוב את השקיעה בתורה שלו וכל הדברים, אבל אדם כזה, שבעצם אתה אומר, הקשר שלו לחיי הגשמיות, מסתכם בבורקס, שהיה באירוע של תורה. זהו. לא משנה, טרי, לא טרי, מה יש בפנים, תפוחי אדמה, מה יש בפנים, לא. היום בן אדם, מגיעים לאירוע, בן אדם לוקח בורקס, עד שסוף סוף מגיע לבורקס, נותן ביס, פתאום תורי הפנים שלו משתנות. מה קרה? כאילו קיבל 39 מלכות. אוי, יש בזה טונה, חשבתי תפוחי אדמה, מתחיל לקלל את העולם, פה, יורק את זה, אני לא אוהב טונה, מי שם בבורקס טונה? צריך לפטר את המלצרים, צריך כועס על כל העולם, אל תיקח, אל תיקח, מישהו חייב לך משהו? לא, אני חשבתי זה, אני זה, ויש כאלה מחזירים למאפייה, אה, נשוך, עבדתם עליי, זה עולה דולר, אפילו לא דולר, תלך, אתה טעית, תסתכל. האדם, ככל שהמוח שלו יותר בתבלינים, ובאוכל, ובתאימות, ובכספים, רגע, וזה עולה 8.90, וזה עולה 8.80, אז אני חוסך 10 אגורות, ואם אני קונה 10, חסכתי שקל, ובשנה חסכתי 365 שקלים, וב-10 שנים 3,650 שקלים, תפסיק, תחיה כמו בן אדם, ככל שהאדם מכניס את עצמו לתוך החומר, וכל הדקדוקי העניות, וכל הדברים הללו, זה מעביר אותה אדם על דעתו ועל דעת קונו. ואז אני אעבור עוד שעה, ויהיה לי עוד 35-70, אז רגע, זה הופך את הבן אדם לשוטה. ואז, ליד גופות הוא יספור כספים. ליד גופות, לא אכפת לו. אז כמה שאדם יותר שמח ברוחניות, בהישגים, אם הוא מדבר פה על מצווה ציצית, כמה, על מילה של תורה, כל חפצים לא ישבו בה, כמה האדם שמח, פתח את הספר. פתחת, אמרת, אמר רבי, וישנת עכשיו. השתבח שמו לעד, שינה מתוקה כזאת, כגמול עלי אמו. הפכת את הספר לתיקון קרית, במקום תיקון קרית. דרך אגב, מניסיון. הקרית הכי טובה זה הגמרה. מניסיון. אדם שנכבד על הספר, זה ממש תענוג. ברוך השם, למה עץ הרע ממתיק לאדם? את השינה, תישן, ילד, תישן, תישן, בייבי, תישן, אל תתעורר, אל תלמד. אל תתעורר, אל תלמד. אבל עץ הרע מרדים. במיטה, לפעמים עץ הרע מפריע. לאדם, למה? הוא יודע ששינה צדיקים, רע להם ורע לעולם. מפריע, שואלי תשען, תסתייעף מחר בלימוד, וכו' וכו' וזה וזה. אבל על הגמרא, תשען, חזק וברוך, פש, אדם. אבל מה סך הכל? אמר רבייה. אמר רבייה זה סך הכל, 4 אותיות באבייה, עוד 3 אותיות באמר, 7 אותיות. 7 מצוות עשית, שכל מצווה שקולה כנגד 613 מצוות, ובוודאי שקולה כנגד ציצית. אז אם שמחת הנפש כל כך, כשאתה שם את הציצית, אנחנו נקרא עוד פעם את המילים היפות של החזון איש. כשתזכה לקיים מצווה ציצית, תרגיש, לא תדמיין, תרגיש בפועל. שמחה מופרזה ברגשי קודש. לקשור קשר של קיימה עם התורה והמצווה, ולכרות עמה ברית עולמים. אז בציצית, היית צריך להתפקע מרגש בתורה. אמרת, אמר רבי, היית צריך, הלב כבר לא היה יכול להכיל את זה. אולי זו הסיבה שנרדמת, פשוט, דיברת הכרה. מרוב קדושה. יכול להיות. אבל, אם האדם יחיה בצורה כזאת, אז האושר נמצא במרחק, אפילו לא במרחק נגיעה. במרחק ציצית. במרחק גמרא. במרחק תפילה. עכשיו, מי כותב את זה? החזון איש מעיד על עצמו באיגרת שהוא כל החייו היו מסובלים בייסורים. זה שלא היה לו ילדים, זה שהוא היה חולה, זה שהיה לו כאבים. זאת אומרת, אומר לך, תקשיב, הוא נותן את זה גם הוראה למישהו, לא מכה אני מרגיש, כאילו. אומר לך, תקשיב, זה המתכון. כשתשים ציצית, אתה תרגיש. הוא לא אומר. אם תכוון כוונות רבנו האריזל, יודקי ובקי, ייחוד השם, השם אחד, עניין, לא. הוא אומר לו פה איך עושים ציצית, מצווה ציצית, שיעור אורך הטלית 120 סנטימטר, כתפיים רוחבם 21 סנטימטר, לפי החזון איש, שהוא גומר את כל הסנטימטרים, הוא אומר לו, ואז אתה תשים את הציצית עליך, ותדע מה אתה הולך להרגיש. כותב את זה למישהו, לא? זאת אומרת, אפילו, לא בתור איזה משהו, תקשיב איזה, כמו מתכון. תשים ככה וככה וככה, שמת בתנור, ההוגה תופחת, ההוגה לא תופחת, משהו לא טוב שמת. אומר מתכון, אתה תרגיש את הדבר הזה. אני לא יודע למי אותו דבר אדם שלח, ואם אותו בן אדם הרגיש או לא הרגיש. ואחר כך הוא בא לחזון איש, אדוננו החזון איש, אני לא מרגיש. אבל אומר לו, אתה תשים, אתה תרגיש. למה? אנחנו לא מרגישים, גם כי לא מתבוננים, גם כי יש שכבה אהבה, שכבה אהבה. לפעמים יש, אני מדבר על עצמי, שכבה אהבה יותר מדוב הקוטב.
שיש לו שכבה אהבה של שומן, שיכול לישן שם בקוטב הצפוני, כל החורף, בלי פעילות, הכל בסדר, שורף את השומנים, ככה יש לנו על הלב, עורלת הלב. אנחנו מתפעלים להשם, ומה על השם אלוקיך את עורלת לבבך, מה על השם את לבבך, זה עורלת הלב. מה זה עורלת הלב? עורלת הלב היא בעצם, זה סוג שהסית רעך, שולט על הלב, והוא כאילו מסית את הלב. מה זה מסית את הלב? כמו שאם יש פרה או שור, רוצים להוציא אותה למראה, אז לוקחים גזר, מתחיל גזר, השטן ככה בא עושה, שם לנו דולרים, שם לנו תאוות, בדרך, ישר לגיינו. עוד קצת, וכשאנחנו פתאום מוצרים רגע, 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 מה לעשות? מוסיף עוד גזר. רגע, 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 מוסיף עוד דולרים. רגע, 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 מוסיף עוד תאוות. רגע, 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 מוסיף עוד. אז אנחנו לאט, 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 כמו שור שמובא לשחיטה. זה התפקיד שלו. וברגע שהשור מסרב, מה עושים לו? משדרגים לו. בעוד דבר. קח עוד משהו. עוד משהו, עוד משהו, בסוף תפסים אותו, שוחטים אותו. זה השטן. כשבן אדם מבין את הדבר הזה, אז כל החיים שלו, כל ההתרוממות שלו, כל הסבל שיש לו או שאין לו, כל מה שחי, כל החיים הקשים, הם נעצרים במרחק של נגיעה אחת. ממנו לספר, ממנו לחומש, ממנו לגמרא, וזה אפילו אם הוא לא מצליח ללמוד. אם הוא מצליח ללמוד, אוהו, בכלל, כמה שמחה הוא צריך להיות. זה החיים של תורה, זה החיים המאושרים. שבאמת כל אדם והמסלול הזה איזה? מה המסלול הזה? איך עכשיו בגלל זה מתחיל מ-0 עכשיו יש לו את הקוקו יפה ולהגיע להרגשות זה לא יקרה בגלל כבר יפה, המסלול, המסלול כדי להבין את המסלול האדם קודם כל צריך לדעת שהוא לא היה במסלול עד עכשיו למה? לא מרגיש את זה כי הרבה פעמים אדם מדמיין אפילו שהוא אומר, הנה, חזרתי בישובה, אני בסדר, אבל... לא, אדוני, משהו אחר. אחרי שאדם מבין שהוא לא במסלול, כל דבר שיכול לבוא ולקרב אותו להשם, ומצד שני, להרחיק אותו מכל שלל התאוות, יבוא ויעשה. כמובן, אדם שלא בדרגה הזאת, אז הוא סתם קופץ, צריך לפני כן להתמלות בתורה. אבל תורה מביאה לידי זהירות, ואחר כך זריזות, טהרה, קדושה. בלי תורה זה שאין את הבסיס בכלל. אבל... זה אין סיכוי שיכול להרגיש את הדברים. אין סיכוי. אם האדם אין לו תורה, אין מה לעשות. אפילו יש לו מעשים טובים וכו', אבל התורה זה הדרך היחידה. תורה זה המסלול, ואחרי התורה... מתחיל לנקות את הפסולת. מנקה את הפסולת, מנקה את הפסולת. כאילו המעשים הטובים באמת לא יכולים להיות טובים שלמים אם אין לו תורה. איך הוא ידע מה זה טוב בלי התורה. בדיוק. הוא יעשה משהו, בסדר, הוא יהיה נחמד. אבל לא יודע מה זה. זה כמו בן אדם, עשה איזו פעולה מסוימת, הציל חיים של אלפי אנשים, אבל לא יודע מזה. אבל תקשיב, אתה יודע מה עשית? הצלת לחיים של אלפי אנשים. אתה סתם אומר. אבל כשאדם לומד תורה, זה הסיבה שככל שאדם יותר לומד תורה, במילא, יש לו יותר שמחה. לא משנה מה האיסורים שלו והצרות שלו. כמו שסיפרנו, אני רוצה שנזכה, נזכה. איך אומר האורחיים הקדוש, אם היו אנשים יודעים את מתיקות התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה. אתם משתגעים? אני בשכונה שלי בנתניה, היה לי מקומות שהייתי הרבה פעמים, לא יודע למה, היו מגיעים שם הרבה משוגעים, ממש. איך שיוצאים מבית משוגעים, מגיעים לבית מדרש, ממש מושכים שם. אני רוב הזמן הייתי בבית מדרש, אז ברוך השם, כולם היו מסביבי. והייתי הרבה פעמים רואים מה זה, אנשים משתגעים. אדם אין לו, הוא לא פה, ברמה כזאת שלא משנה מה. פעם אחת ראיתי מישהו באקסטזה של שיגעון, עושה, מתחיל להיכנס לאקסטזה של שיגעון, הייתי אומר לו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? למה אתה ככה עושה? אז נבעל, אלי, אל תפריע לי. כאילו, הוא עכשיו עושה איזה ייחודים. איזה דברים עליונים. תשאלו, למה אתה עושה ככה? ואחרי שהוא היה נכנס לאקסטזה של שיגעון, כבר אי אפשר לעצור אותו. זהו. כאילו, אין, כבר. עד שהוא לא. שם ירחם. והדבר הזה... זה בעצם, כשאדם נכנס לתורה, כשאדם יש לו מתיקות התורה, כשאדם, אז מה תפתה אותו? רבי יוסף בן קיסמא, במשנה באבות, אמרנו, תבוא, תן לך 1,000 דינרי זהב,
זה אפילו לא עסקה, זה אפילו לא מה אתה רוצה ממני. זה לא עסקה. אין לי דר אלא במקום תורה. תן כמה שאתה רוצה. אני רוצה תורה, אני רוצה חיים. אני רצון שנזכה. זה ידידי הרב ירון ראובן שמסר את נפשו ומוסר את נפשו, ולכן ידידיי ואהוביי אני רוצה לעשות לו כאן הפתעה הערב. אני צריך מכם 10 או בחורים או אברכים שיקבלו עליהם ללמוד את הש"ס בשנה, 7 דפים ליום, 3.5 שעות ביום. בעזרת השם יזכו במלגה מכובדת מארגון בעזרת השם. ש"ס בשנה, מי שהראשון מוזמן, הראשונים יבואו לשולחן הנשיאות בזריזות, בזריזות. ברוך השם, 17 לומדי תורה שקיבלו על עצמם את סיום הש"ס. 17 סיומי ש"ס בשנה לכבודה של תורה, לכבוד עם ישראל, לכבוד הקדוש ברוך הוא שישתבח בבנה ויאמר בני בכורי ישראל. עמלי תורה שקיבלו על עצמם לבוא וללמוד 7 דפים ביום, לבוא ולזכות את עם ישראל. ברוכים תהיו.